פעמים על קדושה, להיות קדוש, להיות טהור, להיות זך, להיות עבד השם. קדושים תהיו, בתורה כתוב, כי קדוש אני אדוני אלוהיכם. מי שישים לב שם בפסוקים גם כתוב אחרי זה, ישימו ואביו תיראו ואת שבתותי תשמרו אני אדוני אלוהיכם. אל תפנו אל האלילים ואלוהי מסכה לא תעשו לכם אני אדוני אלוהיכם. וכן על זה הדרך מלא מלא מצוות בפרשה, בפרשת קדושים. מה זה קדושה? איך משיגים אותה? יש אנשים רוצים להיות בבא ביום אחד. אבל זה יכול להיות רק בבא קמה או בבא מציע. אבל באמת להגיע למציאות של מישהו שהופך להיות באמת קדוש כמו הגדולים שראינו. אנשים חושבים בבסלי נולד בבסלי. אני מודיע לכולם בבסלי לא נולד בבסלי. משה רבנו לא נולד משה רבנו. משה רבנו עבד על עצמו כדי להשיג מדרגות ועבודת השם. שמעון בר יוחאי, עוד מעט ל"ג בעומר, דעו לכם, הוא עבד והזיע. יש לנו רב בשכונה, השם ישמור אותו, קוראים לו הרב מורד, השם ישמרו ויחיו, תלמיד חכם גדול, צדיק, ממש צדיק גדול, השם ישמור אותו. הוא תמיד אומר, מי שרוצה להיות זיע, מי שיודע מה זה זיע, זיע, זיע זה ראשי תיבות, זכותו יגן עלינו, אמן. מי שרוצה להיות זיע, צריך להזיע. אתה רוצה להיות זיע? תתחיל להזיע. אבותיי צריכים לעבוד. אף אחד לא נהיה מצ'יסטה בלי עבודה. להבדיל, זה בעבודת גוף, בנשמה אותו דבר. נוצר תאנה, יאכל פריה. עובד אדמתו, יסבע לחם. אדמתו, זה האדמה שלי. הגוף שלך זה האדמה שלך. כל אחד האדמה שהוא קיבל, זה הגוף שלו. הקדוש ברוך הוא, וייצר השם אלוהים את האדם, עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים והאדם לנפש חיה. אנחנו אדמה. עובד אדמתו, יסבע לחם. אין לחם אלא תורה שנאמר לכו לחמו ולחמי. כל אחד צריך לדעת. קדושה לא באה ביום אחד. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים. מה זה קידשנו? עוד קדושה. נטלת ידיים, התקדשת. והתקדישתם והייתם קדושים כי קדוש אני, אומרת הגמרא במסכת חולין. והתקדישתם אל המים הראשונים, נטילת ידיים לאכול האוכל. והייתם קדושים אל המים האחרונים. עוד פעם קדושה. ברוך אתה השם וכל אשר קידשנו וציוונו להדליק נר חנוכה. קדושה. ברוך אתה השם וכל אשר קידשנו וציוונו לעסוק בדברי תורה. קדושה. קידשנו מצוותיו וציוונו להניח תפילין, קידשנו מצוותיו וציוונו להתעטף בציצית, וכן על זה הדרך לקבוע מזוזה. כל מצווה רבותיי זה קידשנו במצוותיו. תראו את פרשת קדושים, כל רגע קדושים תהיו טה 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 טה. איך בונים קדושה? איך בונים בית? מה, יש כאלה ילדים חושבים, באים, מביאים בית, מניחים. לא. חופרים יסודות. מה זה הבור הזה? מה אין להם? מה לעשות? מה, הם רוצים לבנות לגובה או לעומק? בונים לגובה, אבל צריך יסודות. חצבה עמודי השבעה. יש יסודות, ובאים ויוצקים, ושמים ברזלים, ועושים יציקה, ועמודים, ועל זה מתחילים לבנות. לבנה, ועוד לבנה, בלוק, ועוד בלוק, ועוד חגורת בטון, ועוד, ועוד, ועליהם נוסף, עטיח, ועטית, וזה, והכל. פייט. בחוכמה ייבנה בית. רבותיי, תדעו לכם, כמו שבית בונים מלבנה ועוד לבנה, ולא מביאים בית אחד. בית זה לא אחד, זה לא יחידה אחת. זה בנוי מיחידות, אל תקרא בנייך אלא בונייך, בניין. איך בונים? מלבנה ועוד לבנה. יש פסוק שאומר שהצדקה תעדהו כסיריון קשקשים. חז"ל אומרים, מה זה כסיריון קשקשים? אומרים חז"ל, כמו שהסיריון הזה, היום בימינו אין סיריון, היום יש אפוד קרמי. זה מה שמכירים היום, אבל בזמנם שהיו חיצים, היו זורקים כידונים, היה סיריון. מה זה סיריון? זה בגד שעליו מלא קשקשים. קשקש ו... אז הסיריון הזה גורם לו שיכול להתכופף, הוא יכול לנוע, אבל הוא כולו עטוף. כל קשקש יושב במקום שלו. אומרים חז"ל, דע לך. כמו שהסיריון הזה בנוי מקסקס ועוד קסקס וזה בונה קומה שלמה, אדם שלם, ככה מצוות של האדם, ככה צדקה של האדם, זה עוד סיריון, זה עוד צדקה ועוד מטבע ועוד מטבע וזה נהיה קומה שלמה. קדושה לא בונים ביום אחד.
רבותיי, קדושה זה צעד ועוד צעד ושעל ועוד שעל, כל הנחת תפילין, כל התעטפות בציצית, כל נטילת ידיים לסעודה, כל דברי תורה בסעודה, כל ברכת המזון, כל צדקה לעני, כל הארת פנים לחבר, כל חסד, כל דבר שאני עושה, אתה מתקדם בקדושה. שקדשנו במצוותיו וציוונו, אנחנו עולים ומתעלים מעלה אחרי מעלה, שלב אחרי שלב. ותדעו לכם, עכשיו אנחנו נמצאים בימים, ימי העומר, ימים גדולים ועצומים, ימים שהולכים ועולים ומתעלים בהם מעלה אחרי מעלה. כמה אדם יכול לעלות בימים הללו? שאנשים חושבים או הכל או כלום, כמה החשיבה הזו היא מוטעת? מה זה המילה האכזרית והמטופשת הזאת או הכל או כלום? זה לא נכון. הלו, בן אדם, תקשיב לי. אם כך היו אומרים הצדיקים, הם לא היו נהיים צדיקים. אם כך היו אומרים הקדושים, לא היו נהיים קדושים. אין מציאות שאדם ביום אחד נהיה קדוש. תן לכם דוגמה. אדם שומע הרבה פעמים על חומר איסור לשון הרע. שנמצאים בימי העומר, תלמידיו של רבי עקיבא, גדולי עולם, מתו על שלא נהגו כבוד זה וזה. הקדוש ברוך הוא לקח אותם מהעולם. 24,000 תלמידים בזמן קצר, תחשבו על זה, מפסח ועד פירוס עצרת. רבותיי, בתקופה קצרה, בתקופה קצרה מתו כל יום בחשבון, היה יותר מ-800 הלוויות ביום. תחשבו על זה. אם מישהו שמע בבני ברק פעם, שלא נדע, או בירושלים, עוברות מכוניות, אז כל דקה היית שומע, הלווייתו של הרב, הלווייתו של, הלווייתו של, הלווייתו של, הלווייתו, 800. אתם יודעים איזה מספר זה? וכולם באיזה מיטה מתו? באסקרה. במיטה החמורה ביותר שבכל המיטות שיש בתורה. אין מיטה יותר חמורה מזה. מה זה אסקרה? בר מינן הוא נחנק, אין לו אוויר, נחנק כמו בן אדם שטובע. זו מיטה קשה מאוד. וכל כך למה שלא נהגו כבוד זה בזה. אחים יקרים, ימי העומר ימים גדולים ועצומים. אדם יכול לעלות ולנסוק, אדם שומע עכשיו הרבה פעמים את האיסור חומר, איסור לשון הרע. מה כל אחד מאיתנו אומר? זה אני שומע, זה חמור, לא יכול, זה גדול עליי. הוא צודק או לא צודק? לכאורה הוא צודק 100%, בוא'נה, מי יכול לשמור על לשון הרע? אבל אשאל אותך שאלה ידידי. פעם אחת ביום אתה יכול לא לדבר לשון הרע? בטח, תתחיל מזה. מה זה שווה? אמרתי 30 פעם, ביום אחד לא אמרתי, אם אתה רציני. אתם שומעים את השטות שהוא אמר? אח שלי, אני אגיד לך שתי דברים. א', מה זה הוא הכל או כלום? קודם כל, ברגע שאתה תימנע מלדבר לשון הרע פעם אחת, הרי מנעת מעצמך עבירה נוראה, שאין לה קץ ואין לה תכלית. נורא והיום. אז זה קל בעיניך? אני לא מבין, מה, אחד שאיבד בר מינן, 9 בנים היו לו, השם אצלנו, 10 בנים היו לו, 9 מתו, אז הוא אומר, כך, כך גם האחרון, תערוק אותו? איזה מין משוגע עושה דבר כזה? אחד איבד 100 מיליון שקל, אז הוא אומר, שמע, נשאר לי עוד מיליון אחד, כך, כך אותו, יאללה, הלך 100, מה זה שווה כבר אחד? יש דבר כזה? זה שטות זאת. מה הקשר? אחד אתה יכול? דע לך ידידי, כמו שאתה מבין, שאם איבדת משהו, זה לא אומר שצריך לזרוק את מה שנשאר, דע לך. תפוס את מה שנשאר לך. זה אחד. שניים, אני רוצה לגלות לך עוד סוד. מצווה גוררת מצווה. ועבירה גוררת עבירה. אתם יודעים מה הפירוש? מי שעשה מצווה אחת, מקבל כוח לעשות עוד מצווה. נהיה לו רוח של קדושה שסוחב אותו לעשות עוד מצווה. זה כמו מגנט. מי שעושה עבירה, זה גורר לעשות עוד עבירה. אדם שגילה לעצמו שהוא מסוגל לעצור פעם ביום, אני 5 דקות ביום לא מדבר לשון הרע, הוא פתאום מגלה בעצמו כוחות שהוא לא הכיר אותה. וואלה, באתי לדבר ולא דיברתי. בוא'נה, הנה, אני מסוגל. אני גיליתי לעצמי שאני יכול. פעם הבאה זה כבר לא נזרק לי מהלשון כל כך מהר. בוא לא נדבר גם הפעם. פתאום אתה מגלה בעצמך כוחות שלא ידעת שהם קיימים בך בכלל. לזה קוראים קדושה. ולהפך, רבותיי, טומאה, עשית עבירה וזלזלת ואתה עושה עוד אחת. הלו, תדע לך, גם אדם שישב ולא עבר עבירה, מעלה עליו וכתוב כאילו עשה מצווה. זה נותן לך כוח לשמור עוד פעם. אני אתן לכם דוגמה. סוף פרשה קודמת, סוף פרשת החרמות. קוראים אותה ביום כיפור, כל העניין של העריות.
איי, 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 אני משוכנע שהרבה שבת שעברה ששמעו את הפרשה, עשו תשובה גדולה. הם קוראים מה התורה אומרת ואומרים לעצמם, מיי, איי, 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 מה יהיה עם הקיץ הזה? איזה מראות נגעים השם יצילנו. אתה מסובב לראש לפה, אתה מקבל אגרוף. אתה מקבל לראש לפה, אתה מקבל תורי על הראש. אתה מסובב את הראש לשם, אתה מקבל, לום. מה עושים? מה עושים? מה עושים? אז הרבה אנשים אומרים, תשמע, אני אגיד לך את האמת, אני לא שומר עיניים. האמירה הזאת, אמירה נבובה וריקה. מה זה אני לא שומר עיניים? מה חשבת שבאמת מי שהתחיל לשמור עיניים, אז ביום אחד הוא פתאום לא ראה? לא. אני אשאל אותך שאלה. מתוך 100 פעמים ביום שהסתכלת, יכלת פעם אחת לעצור? כן. אבל מה זה שווה? אח שלי, זה שווה הרבה. פעם אחת ראית? פעם שנייה תסגור. אבל מה זה שווה? בחיית, איך שאתה בא לסגור את העיניים אצלך אומרך? יאללה, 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 מה אתה משחק אותה? מה אתה משחק אותה? ואתמול בלילה, וואללה, באת, שמת את השלט ככה, וואללה, מה ראית שם, הדח מוחק, אתה ראה, אני רוצה לי ככה, יאללה, לך, לך, לך! בשמיים, הקדוש ברוך הוא מסתכל לך, הוא מסתלבט, משוגע. אתם חושבים שזה באמת ככה? זה היצר הרע ומועצותיו. האמת, רבותי הקדוש ברוך הוא מתגאה בכל אחד ואחד שסגר פעם אחת את העיניים. לא כל היום, פעם אחת עשה ככה. היה קשה לו? בשמיים הקדוש ברוך הוא עומד ומשתבח בך. רבותיי, אני רוצה להזכיר לכם מה הגמרא אומרת. הקדוש ברוך הוא בוכה על רווק הדר בכרך ואינו חוטא. רווק, הוא לא נשוי, הוא דר בעיר הגדולה והוא שומר על עצמו. רבותיי, רווק הדר בכרך שהגמרא מדברת עליה, זה כרך של הגמרא. בכרך של הגמרא, בעיר של הגמרא, אם היית יוצא, גם אם היית רוצה לראות, אתה לא רואה כלום. פעם היית יוצא לרחוב, היית רואה רק בד, חוץ מזה אתה לא רואה כלום. אתה לא רואה אישה, אתה רואה שתי חורים, ובפנים יוצאים עיניים. זה בדור שלהם. היום אתה רואה הכל חוץ מבד. זה ההבדל בערך. הלו, והגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא משתבח ברווק שדר בכרך ואינו חוטא. באיזה כרך? אין מה לראות שם. תראו לעצמכם, רבותיי, היום בדור שלנו ילד הולך ברחוב, בחור, צעיר, מבוגר, לא משנה מי. והעיניים שלנו, רבותיי, מסתובבות ימינה ושמאלה, אחורה, קדימה. וואו, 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 וואו. חפשות צידה. הלו? אתה רואה, בן אדם? איזה שווה, כבר הסתכלתי הרבה פעמים. עכשיו תסגור. תדע לך, עצם העובדה שסגרת פעם אחת את העיניים, אין לך כוח לסגור עוד פעם. ואחרי שסגור שתיים, אין לך כוח לסגור ארבע. אחרי שסגור ארבע, אין לך כוח לסגור שמונה. תבנת את זה? זה כמו סיריון קסקסים, זה עוד קסקס ועוד קסקס. בסוף זה נהיה קומה שלמה. אבל אם אתה תזלזל ולא תסגור אפילו פעם אחת, בחיים שלך אתה לא תסגור. תבינו על מה אני מדבר, רבותיי. אחד הגדולים אמר פעם, יש אנשים מתפללים 18. אתם יודעים איך התפילה שלנו נראית. גלגול של קרפיון. מה אמרת? לא יודע. יש לי גיר אוטומט, לא יודע, יורד לבד, הולך אחורה לבד. צפצפת רבס רק צריך לשים לו. אתם יודעים מה קורה לנו לפעמים? היום אני מכוון בתפילה. היום אני מכוון בתפילה. עכשיו הוא התחיל להתפלל, ופתאום יצא לקח לו את הראש, לקח אותו לדואר. הוא עומד בתור בדואר, פתאום, סלח לנו, אבינו כי חטאנו. חתיכת דביל, אמרת שאתה מכוון בתפילה, תראה איזה אהבל אתה, אתה יכול לכוון בתפילה, אתה יש לך פרצוף לתפילה בכלל. מה אתה בא בכלל לבית כנסת? אתם יודעים מה החכם עושה? אומר ליצר הרע, זוז, זוז. גנבת לי את הברכה הראשונה, מגן אברהם. גנבת לי את מחיי המתים, גנבת לי את האל הקדוש. גנבת לי את התחונן לאדם דעת, לקחת לי את הדעת. גנבת לי אצלח לנו אפילו. ראינה בעוניינו, עכשיו אני גונב לך. עכשיו תורי. ראינה בעוניינו. וריבה ריבנו. ומהר לגאוננו גאולה שלמה למען שמך. ברוך אתה השם. רפאנו השם ונרפא. שיהנו ונבשה. הוא גנב לי ארבע, גנבתי לו ארבע, פתאום באמצע הוא גנב לי עוד שתיים. אני עוד פעם גונב לו שתיים. אני נלחם איתו. אני לא מבטר לו. רבותיי, מי שעומד כמו גולם והגנב בא לוקח לו, עומד. לא, תיקח לי, תיקח לי. תיקח לי, תיקח לי. לא, תיקח לי.
טוב, תחכה, אני שותה קפה, אל תיקח לי, טוב. זה אהבל, הגנב ייקח גם אותו נראה לי. יגיד, בוא גם אתה תעבוד אצלי, נראה לי, אתה אהבל, אתה יכול לעבוד אצלי. אין דבר כזה, הוא גנב לך אחד, גנוב לו אחד. מה אתה מצליח, תחטוף. בא לך גנב הביתה, הוא לקח משהו, קח גם אתה משהו, פחות יישאר משהו, מה אתה אומר? יו, גונב לי, יו, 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 גונב, יו, מה יו, יאבל, מה יו, קח, תתחיל לחטוף, תן לו בוקס, קח לו בחזרה. הוא ייקח שתיים, אתה תיקח ארבע, לפחות יישאר משהו. תילחם, מה אתה עומד כמו איזה גולם? רבותיי, תדעו לכם, מי שילחם, הוא יגלה בעצמו פתאום כוחות שהוא לא ידע בחיים שיש לו אותם. אני יכול לשמור עיניים, תסתכל עליי, וואלה, אני גלגול של ערפד. אני אומר לך, אני, תמנון אני, יש לי 800 זרועות, אני, הלו? הלו, אתה בסוף תהיה רב זרועות בעזרת השם יתברך, אל תדאג. תפתח את העיניים שלך ותשים לב מי עומד מולך, כי תצא למלחמה. אתה רוצה להיות קדוש? תעבוד. אתה רוצה להיות זיע? תתחיל להזיע. אל תסתכל מה נפלת. נפלתי שתיים, אני עומד עכשיו ארבע. אחים יקרים, יש לנו כוח. תדעו לכם, יש לנו כוח, רק צריך לדעת למצוא אותו. צריך לדעת להשקיע אותו במקומות הנכונים. אסור לנו לוותר במלחמה. כולנו בני אדם, כולנו נופלים. שאף אחד לא יבלבל את המוח. כל אחד יש את הנפילות שלו. בני אדם אנחנו. כי אדם אין צדיק בארץ שעשה טוב ולא יחטא. השאלה מי הוא המתייאש והאומר, אני חייב לספר לכם עוד פעם את אותו סיפור. פעם הגיע אליי, בא איתה מישהו. וואלה, 22:00. דופק לי בדלת. כן, אדוני, שלום. אני יכול להיכנס? מה אתה יכול להיכנס? מה אתה רוצה? יש לי בשבילך משהו, אתה חייב לשמוע. אני לא חייב, אבל בסדר, בוא כנס, בוא. כן? תשמע, אדוני, דע לך שהמצב חמור מאוד, סכנת נפשות של ממש. מה זה, מה הוא רוצה? אתם שותים מים, יש בפנים ביוב, ריסוסים, מחלות, קדחת, חולרה. אמרתי לו, אח שלי, אני שותה את זה מאז שנולדתי, אני יכול לנשוך אותך לקחת את האף. מה אתה אומר? סוסי, מה אתה מבלבל את המוח? לא, יש מכשיר, קוראים לזה אוסמוזה הפוכה. אמרתי, זה אוסמוזה ואתה רוצה לעשות לי בהפוכה, לקחת לי כסף. מה אתה רוצה? תשמע, אתה לא יודע מה אתה שותה, חכה, אני אראה לך מה אתה שותה. הוציא לי מכשיר קטליזטור כזה, לא זוכר, קוראים לזה, שם את זה בתוך הכוס, אומר, חכה, תראה. פתאום אתה רואה, הוא מפרק את המים, אתה רואה בפנים חלודה, ואקונומיקה, אל תשאלו מה אין בפנים. הוא אומר, להסתכל, דם, צפרדיע, עקינים, ערוב, דבר, שחין, ברד, הרבה, חושך מכאן בחורה. אמרתי לו, מה את כל זה אתה שותה? אמרתי לו, טוב, ויש פה אוסמוזה הפוכה, תראה, יש פה מכשיר, תסתכל, מותר שיהיה במים 50, תראה כמה יש לך, 600. טוב, ומה אתה מציע? אוסמוזה הפוכה, אומר, תראה, אני הבאתי לך מים מאוסמוזה הפוכה, תראה, 50. בואי נעשה בריאות, זה פה, זה שם, מבשלים עם זה, אוכלים עם זה, יושנים עם זה, שמים את זה באוזן, אל תשאל זה. אתה נהיה בן על מוות. אתה מת בגיל 60 בריא. לא טוב? כמה עולה הנזק הזה? אמרתי, תשמע, זה 7,000 שקל. אמרתי לו, נראה לי אני אקנה עוד דירה. 7,000 בשביל לשתות מים, אמרתי לו, תשמע, אני פותח לדבר, שותה. מה אתה? לא, תראה, אתה אח של הרב דניאל, אני אעשה לך מחיר. הוא כבר הגיע לרב דניאל. מה המחיר? אמר לי, תשמע, אני אעשה לך את זה ב3.5. אמרתי לו, כמה? אני 3,000. בקיצור, בסוף, שעתיים הוא תוכן לי את הראש, עשה אוסמוזה הפוכה. יאללה. הוא אמר, פסוט, עשיתי, תשמע, ואני דואג לילדים שלך. אמרתי לו, תשמע, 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 תשמע. את מבלבלת את המוח, את שקר לפחות. אתה רוצה לעבוד, תעבוד. אבל תעבוד עליי. אתה לא דואג לילדים, שאם אתה לא דואג לילדים, תביא 5,000 שקל. הוא דואג לילדים שלי. אמרתי, תעזור לחתן אותם, תעזור לחתל אותם. תבוא כל יום, יש עזרה. הוא דואג לילדים שלי, שישתו מים בריאים. אמרתי, את מבלבלת את המוח. קודם כל, את מבלבלת את המוח. תהיה אמיתי. אתה דואג לילדים שלך. בשביל להאכיל אותם, אתה מאכיל אותי אוסמוזה. זה אני מבין. אבל אתה מבלבל לי את המוח. אז הוא מתחיל לצחוק. אני אומר, אתה צוחק. זה אמת או לא אמת? מה לא, וואלה, אמת, מה אני אגיד לך? אבל ככה עובדים. זה בסדר, אין בעיה. אמרתי לו, תשמע, הוא בא ללכת. אמר לו, תשמע, לפני שאתה הולך, אני יכול... שואל אותך שאלה? כן, מה? אמרתי לו, אתה שומר שבת? תעשה טובה, תחזיר אותי בתשובה. תראה איזה חנטרי שאתה.
אתה נכנסת הביתה שלי בעשר בלילה, טחנת לי את המוח שעתיים שאכלתי לשבת עם אשתי לדבר איתה. נתתי לך את הזמן, לקחת לי כסף, הבאת לי איזה פלסטיק שמוציא לי מים, במקום בדקה יוצא לי כוס, יוצא לי בשעה כוס, כי זה עובד מאוד לאט האוסמוזה, וזה שופך 10 ליטר, נותן לך חצי ליטר. תראה מה עשית לי, הוצאת לי את המעיים, ואני יושב איתך, אני רוצה, אתה חושב לי תשובה. מה אתה? אני גם רוצה למכור לך מים טהורים. אני רוצה להגיד לך, אתה שותה מים מלוכלכים, אח שלי. יש תורה שנקראת, התורה נמשלה למים. אתה רוצה מים טובים? מה אתה שותה זבל? אתה חזיר אותי בתשובה. אמרתי לו, אתה יודע מה, עזוב, עזוב. לא מחזיר אותך בתשובה, אבל שאלה לי לך, אתה שומר שבת? הוא אומר לי, לא. אמרתי לו, למה? זה, אבל לא יכול, אני מעשן מלבורו אדום, 3 קופסאות ביום. אתה רואה? כותבי מלוח ליבך, יושב לו פה. אמרתי לו, יופי, אח שלי, מצוין. שתי מים בריאים. שתי מים בריאים, תעשה 3 מלבורו, נראה לאן תגיע. מים בריאים. אמרתי לו, תגיד לי, אני עושה שאלה. אתה מעשן בשבת? אתה אומר לי, אני לא יכול, אני לא יכול, אני לא יכול בלי סיגריות. זה מה שקוצר לי את השבת. אתה מוכן לקבל על עצמך קבלה? הוא אומר לי, הנה, אבל ביקשתי לך, תחזיר אותי בתשובה. אמרתי, אני לא מחזיר אותך בתשובה, קבלה פשוטה. הוא אומר, לא יודע, תגיד לי מה. אמרתי לו, תגיד לי, כשאתה מעשן את הסיגריה בשבת, אתה מוכן לקבל קבלה פשוטה? אל תכבה את הסיגריה, כשמכבה את הסיגריה זה עוד עבירה. כיבוי בשבת זה גם איסור. תשאיר את הסיגריה בתוך המאפרה, תן לה להתכבות לבד. הוא אומר לי, ואתה עוזב אותי? הוא היה מבסוט. אמרתי לו, כן. זהו! סקור! אתה מקבל? מקבל! אמרתי לו, לך. אני רוצה להבטיח לכם באמונה, אני בטוח, שהיהודי הזה יתחזק. ואני אגיד לכם למה. מה הרווחתי בזה? א', הוא לא מחבא סיגריה בשבת. ב', עד היום כשהוא ישן סיגריה, בכלל לא זכר ששבת. זאת אומרת, אם הרגל נעשה טבע, טבע נעשה שלטון, הוא מעשן כמו ביום חול. פתאום ביום שישי הוא נזכר, שבת, לדוס הזה אמר לי, את חבא את הסיגריה בשבת. הוא שם אותה. אני רוצה להגיד לכם, כל שחטה שהוא לוקח, יש לו נקיפות מצפון. כמו שאם אני לא הייתי עושה אוסמוזה, כל כוס שהייתי שותה, הייתי אומר, או, מה אני שותה, השם ירחב. הוא הרגיש את האוסמוזה בתוך העצמות. מה אני עשיתי? גיליתי לו משהו שהוא היה מתעלם ממנו. רבותיי, יש משהו שאנחנו מתעלמים ממנו במציאות הקדושה שלנו, כל יהודי, קדושים תהיו, עם ישראל, ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, גוי קדוש, ואתם תהיו רכבו גוי קדוש, כל יהודי הוא קדוש. אתה קדוש, ושמך קדוש, הוא קדושים, בכל יום יעלו חסר, זה עם ישראל. רבותיי, אנחנו המעללים, אנחנו הקדושים. איפה הקדושה? היא נמצאת בך, רק תגלה אותה. איך מגלים אותה? לא ביום אחד קמים נהיים בבא, יום אחד סוגרים את העיניים פעם אחת, יום אחד סוגרים את הפה פעם אחת, יום אחד פעם אחת לא, אני לא אוכל כשר, אבל היום אני לא אוכל, לא אוכל פה. לא שמרתי שבת, וואלה אני לא שומר שבת, אתה יודע מה, היום את הסיגריה הזאת אני מקדיש לכבודך השם, אני לא מעשן אותה. אתה תגלה בעצמך מה זה מצווה גוררת מצווה, אתה תגלה בעצמך פתאום כוחות שלא ידעת שהם קיימים בך. זה קוראים לזה קדושה. כל מצווה זה עוד קדושה, זה עוד מצווה ועוד מצווה, עוד סיריון ועוד קסקס בסיריון, עד שנהיה פה רבותיי מבנה אחד גדול ושלם. זה נקרא קומה שלמה. וינועם אדוני אלוהינו מעשה ידינו כוננו, מעשה ידינו כוננו, מעשה ידינו, כל מעשה המצוות מתכונן ונהיה לגוף אחד, לשלמות אחת. אז למה אנחנו מזלזלים בעצמנו? למה אנחנו פוסלים את עצמנו במחייד? פק, אני לא שווה כלום. אחים יקרים, היום היה יום השואה. 1941. יותר מ-70 שנה. אתם חושבים על זה? זה מטורף. באיזה מצבים אחים שלנו היהודים עמדו 6 מיליון איש? קרעו אותם. אי אפשר לאחוז בשכל את התפלצתיות, את הדבר המטורף הזה שקראו לו המכונה הנאצית, עם אח שמה ויאבד זכר. שהם כל הזמן דיברו על פתרון הסופי, הפתרון הסופי, הפתרון הסופי. אתם חושבים איפה יהודים נמצאו שם? אתם חושבים באיזה מציאות? איך הם שמרו על עצמם בתוך הגטו? איך יהודים הניחו תפילין מתחת לאף של הגרמנים, שאם היו תופסים אותם זוי ובוי? יהודים הקימו מניינים, רבותיי, מניינים ביום כיפור בתוך הגטו. מניינים בראש השנה עם תקיעות שופר בתוך הגטו.
והרבה נתפסו ונהרגו, והיו מוכנים למות בשביל זה. יהודים עשו ליל הסדר בתוך הגטו. יהודים לקחו את הטיפת סבון שהייתה להם, והיו עושים מזה שמן, ולוקחים חתיכה מהבגד, שאם היו תופסים אותם הגרמנים, אוי ואבוי, עושים זה פתיל, והיו מדליקים נר בחנוכה, והיה מברך, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו, בשיא ההתלהבות, כאילו קיבל מיליון דולר, להדליק נר חנוכה. ותראו למרבה האירוניה, למרבה, זה לא יומן, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. איזה ניסים? תראה פתחי, תוכנים אותך פה. פיצצו לך את הילד אתמול, פיצצו לו את הראש על ה... לקחו תינוק ופיצצו לו את הראש על הרכבת. תפסו את אבא שלך, ריסקו אותו מול העיניים שלך. קראו את אמא שלך, החיות שלך, החיים שלך, נשארת בודד וגלמוד בעולם. השבוע נפטר לבית עולמו האדמו"ר מקליב, גדול עולם, צדיק יסוד עולם. אוהב ישראל ברמות שאין דברים כאלה. הוא היה בתוך השואה, בתוך התופת הוא היה. אתם ראיתם, רבותיי, יהודי נפטר בגיל 96. אני חושב שאדם עם זיכרונות כאלה, שראה את כל המשפחה נרצחת מול עיניו, לא יכל להחזיק מעמד דקה. תראו איזה עוצמות התורה נתנה לו. בן אדם חי עד גיל 96 וחיזק אחרים שלא היו בשואה. הוא סיפר במו פיו, תשמעו מה הוא אמר, אני הייתי בשואה. הגעתי למחנה, איזה מחנה הוא סיפר שהוא היה? הגעתי למחנה השמדה, לא זוכר מאיזה מהם. וזהו, ימידו אותו ככה מול כיתת יורים. הוא אומר, הרמתי עיניים למעלה ואמרתי לו, ריבונו של עולם, מה יצא לך מזה? תהרוג עוד יהודי אחד. אז אני אגיד, שמה ישראל לפני שיהרגו אותי, שמה ישראל אחד שזה אתה לוקח אותי. תשאיר אותי חי, ואני מבטיח לך. אני אלמד הרבה יהודים חיים לצעוק שמה ישראל. רבותיי, הוא אומר, לא סיימתי לדבר. זה לא נתפס בשכל אנוש. הקצין אס אס, אמך אס מו, אס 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 מו. כן? אומר לו, צא מהשורה! כולם מסתכלים, כאילו, על מה הוא קיבל חנינה? צא מהשורה. רבותיי, הוא יצא מהשורה. הוא הכניס לשורה של עובדי השם הרבה הרבה אנשים. מי שהיה פעם לשמוע אותו לדבר, מי שהיה פעם לשמוע אותו איך הוא שר, שמע ישראל, איך הוא מלהיב את הלבבות. והוא נפטר צמוד ליום השואה. הוא הקים, רבותיי, היהודי הזה, את הדף היומי. את הבר ברב דחד יומה. שבוע ביום העצמאות. אתם יודעים כמה יהודים בארץ יושבים בשיעור הזה? הוא המציא את הרעיון הזה. אני זוכר שהייתי ילד, הבר ברב היה בחיתוליו, היה כל בית כנסת ארבע, 10 אנשים, זה היה, וואה, היה מוקדים קטנים. היום, רבותיי, נקודה בארץ, עיר שאין בה כמה מקום, כמה נקודות של בר ברב דחד יומה, שזה לימוד תורה מהבי שלא מבין את המושג, בר ברב דחד יומה, בין ישיבה של יום אחד. לומדים תורה מהבוקר ועד הלילה. אנשים במקום ללכת לעשות מנגלים ולנפנף מהבוקר ולחזור הביתה מלאים עשן, רבותיי, הולכים ללמוד תורה מהבוקר עד הלילה, בתפילת מנחה, בתפילת ערבית, והכל מלא תורה והכל שזור באמונה ואהבת השם, פלא פלאות. אני ביום העצמאות מסתובב ומסתובב ממקום למקום, ואתה בא ואתה לא מאמין על הכמויות. אני חושב שגם החילונים חייבים לאדמו"ר מקליב הרבה. אתם יודעים למה? תארו לעצמכם שלא עושה את הבר ברב דחד יומא. היו הולכים מכות בפארקים. לא היה מקום. אז מלא הולכים לבית כנסת, לפחות משאירים להם מקום שם בדשא. ועליהם נאמר, בינות דשא ירביצני, אני אומר, בנוחות ינעלני. זה כל אחד צריך לדעת. יהודים היו בשואה, רבותי, על מה הם חשבו? איך לקדש את השם של הקדוש ברוך הוא כשנצא מהשואה? איך נקדש שמו יתברך? ואני שואל אתכם שאלה, אחים יקרים, אנחנו פה. ברוך השם, לא בשואה. יש לנו שפע רוחני היום. מישהו מפריע לך ללכת לבית כנסת? יבוא איזה שוטר יגיד לך, אתה הולך לבית כנסת, תעצור? למה אתה הולך עם תפילין, תעצור? למה אתה הולך עם ארבע מינים, תעצור? אתם יודעים כמה יהודי היה מוכן לשלם בשואה כדי לקבל כזית מצה לאכול בליל הסדר? היה מוכן לתת את החיים שלו בשביל זה. לשמוע שופר בראש השנה, רבותיי, מי שהשיג את זה, היו תוקעים, היו רוקדים שהם זכו לזה. הם הבינו מה זה ערך של מצוות, בתוך התופת. בתוך התופת. ואנחנו צריכים, תסלחו לי, להתבייש לעצמנו. שאנחנו, ברוך השם, יש לנו שפע והכל פתוח, לך לבית כנסת. לך להתפלל, תברך על מה שאתה אוכל. ברכה ראשונה ואחרונה, תהיה גזלן. אתה לא מבין למה אין לך שפע.
למה לא הולך לך? גובזל אבי ואימו ואומר אין פשע, אין פשע, אותיות אין שפע. חבר הוא לאיש משחית. למה אתה לא מברך? רבותיי, הם היו מברכים. הם היו נזרים על המצוות בתוך התופת. בתוך התופת. אני סיפרתי לכם פעם סיפור שאני שמעתי אותו מהבן אדם עצמו שהיה בשואה. יהודי זקן. וביום השואה, אתם יודעים, מביאים כל מיני אנשים שמספרים, אז הוא סיפר. הוא סיפר על עצמו, שהוא היה ילד מאוד מאוד שובב, והוא לא מפחד מכלום, הוא אהב את השם ברמות שאין דברים כאלה. תשמעו סיפור מזעזע. הוא אומר, הוא היה בשואה, והוא הקים בתוך השואה מניין כל יום מנחה וערבית. אתם יודעים מה זה מניין? והוא הצליח לגנוב מהגרמנים סידורים שיהיה לכל המניין. והם מתפללים 18, בחזרת השץ בשמנחה, זה לא יומן. יום אחד רבותיי באמצע מנחה מגיע קצין אס אס. ופתאום הוא צועק ככה, אחזלו, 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 יש להם קול, זה מלאכי חבלה בורחים שרואים אותם. זה לא יאומן. הם כולם מסכנים קפאו במקום, באמצע 18, והוא התחיל לצעוק. מי הביא לפה את הסידורים? מי ארגן את המניין? והילד הזה, ילד קטן, אותו זקן מספר, אני הייתי מ-13, אני ארגנתי את המניין ואת הסידורים. אז מה, אני לא אגיד שזה אני, ירביצו לו מישהו אחר. אמרתי לו, זה אני. אתם מבינים מה זה שנאצי שומע שיהודי עבר על החוק ועוד ילד יהודי משתה בכולם? הוא לקח את ה... איך קוראים לזה? העלה שלו, אבל אצלהם העלה זה העלה. זה העלות של השוטרים שלנו, שם זה כל העלה עלה. הוא אומר, ואתם יודעים, הילד הזה ממה בנו, תסתכלו רבותיי, קראתי ספר, הוא אומר, הוא כותב ככה, בשלושה חודשים מאז שהתחילה השואה, הם ירדו 40 קילו במשקל. תקשיבו למספר. זה היה, נתנו להם לאכול בבוק, ביום, צלחת מרק. קוראים לזה מרק? זה לא מרק, זה מים. יש בפנים אולי איזה גזר כזה קטן שצולל, וחתיכת לחם יבש. זה האוכל של כל היום, ועם זה אתה עובד עבודות פרח ששוברים את העצמות, שבשבילם אתה צריך לאכול טונות. מהבוקר עד הלילה. וככה יום יום. זה שהם חיו זה נס. 40 קילו בחודש. רבותיי, מי שראה את התמונות שלהם, אתה רואה? מה אתה רואה שם? אתה רואה שלדים עם בטן נפוחה, תפוחי כפן, מה שגמרא אומרת, נפוחי רעב, הבטן נפוחה, וכל הגוף, אתה רואה את העצמות, אתה יכול ללמוד עליו גוף האדם, על אדם חי. אני שואל אתכם שאלה, אחד כזה מקבל סתירה, מה קורה לו? מתפרק, נכון? רבותיי, הילד הזה אומר, הזקן הזה, שהוא היה ילד, בן 13, קצין אס אס נאצי, אני יודע, 1.90 מטר ימח שמו כגובה הארזים גובו, אוכל, אוכלי השקץ, העכבר והחזיר, כל אחד נראה כמו חזיר, ענק, שוקל, אני יודע, 150 קילו, מחזיק עלה ביד, מרביץ לילד בכל הכוח, בכל הגוף, אדם משפריץ מכל כיוון. מכה ראשונה זה מת, מכה שנייה זה התעללות בגבייה. תראו לכם שהוא התעייף כבר. יוצא לו ריר, ימח שמו, מסתובב, לוקח את הסידורים והולך. כולם רועדים. איסרו לקמת, איסרו לקמת. הקדם שלו משפריץ מכל הכיוונים, הוא ככה על הרצפה, הוא מספר. 5 דקות, 10 דקות, דוברים, איסרו לק, איסרו לק, איסרו לק, איסרו לק. הוא אומר, פתאום קמתי, קיבלתי כוחות, אין מקום שלא כואב. הכל כואב, הכל מרושק. הוא אומר, קמתי, והתחלתי ככה לדדות בריקוד, ואני עובר ל... חשבו שאני משוגע, איך הוא חי בכלל? הוצאתי מפה סידור ואמרתי להם, עבדתי עליו, גנבתי לו סידור אחד. יש לי מה להתפלל מחר, פו! שמעתם מה זה יהודי? אי אפשר לשבור את העם הזה, עם כשעורף הוא. דווקא בגלל שהוא כשעורף בחר בו השם יתברך, כי הוא לא עושה חשבון לאף אחד. אחים יקרים, קדושה קונים. בזמנים קשים, כשקשה ונלחמים. רבותיי, אני רוצה לומר לכם, יש צדיקים שמרוב שהם שומרים את העיניים שלהם, הם כבר לא יכולים לא לשמור את העיניים. אם הוא חס וחליל, הוא פתח שנייה את העין וראה שטות אפילו, הכי קטנה זה מזיק, מציק לו, הוא סובל. אני רוצה לומר לכם, שמי שלא שומר את העיניים, ובשבילו זה ניסיון, והוא סגר פעם אחת את העיניים, זה יותר גדול מצדיק שכל היום סוגר את העיניים, כי המלחמה שלו הרבה יותר גדולה, ולפום צער האגרה. פעם אחת. פעם שנייה, כל פעם כזאת אח שלי אתה נהיה עוד יותר גדול. והקדוש ברוך הוא משתבח בך לפני מלאכי השרת, והוא אומר, תראו בריאה מה בראתי בעולמי. אתם רואים את הבחור הזה? הוא צעיר, הוא ברתיחת הדמים,
הוא בשיא שלו, והוא נמשך לשם, והוא פשוט סגר את העיניים, לא בגלל שוטר, ולא בגלל איזה בולשת. הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, יש לו בחירה. מפני שמי ניחת הוא. הוא פשוט עושה לי חשבון, שאני אבא שלו. תראו איזה בן יש לי. אני שואל אתכם שאלה, אם פעם אחת היינו שומעים באוזניים שלנו שהקדוש ברוך הוא אומר עלינו ככה בשמיים, מה היינו עושים? אלה, לא מאמין. דיברו עליי. לא בחדשות. הקדוש ברוך הוא אמר עליי שאני, בני אתה, אני היום ילידיך, כפר עליך. אתה יודע מה קורה לך, אח שלי? אתה מת במקום. אתה מקבל שבת. וזה לא פעם אחת, זה כל יום קורה לך. תראו את הבן שלי, הוא בא מהעבודה, הוא מרוסק, והוא התפלל 18, והכוונה הייתה ממנו והלאה, והוא פתאום תפס את עצמו בברכה אחת ובעוד אחת. קדוש ברוך הוא לוקח את התפילה הזאת ואומר לכל המלאכים, תסתכלו איזה תפילה. תסתכלו איזה עוצמה. מה אנחנו מתייאשים? רבותיי, יצר רע רוצה לייאש אותנו כדי לאבד אותנו משני העולמות. מי שרוצה להצליח ידע לעצמו, כל שטות קטנה ביותר שהצלחת, זה לא שטות בכלל, זה משהו ענק. אמרתי לכם מה אמר גיל אסטרום, צעד קטן בירח, צעד גדול באנושות. הוא הראשון שדרך על הירח. צעד קטן בירח, אומנם. מה זה צעד? אבל צעד גדול באנושות. הראשון שהיה שם. רבותיי, מה שנראה לנו קטן בעולם הזה, שם המלאכים אומרים, וואו, תראה מה הוא עשה, וואו. כי נער ישראל ואוהביהו. כי נער ישראל ואוהביהו. מה זה נער ישראל ואוהביהו? אדם יש לו ילד קטן בבית. אתם ראיתם פעם שמישהו פה בן 20 או בן 18 או 15 או 14, אבא אומר פתאום לאמא, תראו, הוא הולך. בדק את החום היום, דפוק, הוא הולך, הוא הולך, מה אתה עושה ירקוד? תראו לעצמכם רבותיי שיש לך בבית בן, ילד בן 8 חודשים, 9 חודשים, פתאום תראו אותו בסלון, עושה ככה. בואי, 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 תעזבי את זה. תסביא את הכלים, בואי לפה. תסביא המשוגע, בואי. פום, נופל. כפר ענם, כפר ענם. כל בוס המסכן מצצו לו את הדם. אבא מבסוט מוצץ אותו מפה, אמא שלו מפה מסכן. עשו לו כמו עלוקות עשו לו. אבל הילד לא מבין מה רוצים ממנו. מה הוא עשה? תאר לעצמך עכשיו נכנס הבן הגדול. כפרה עליך, אתה הולך יותר טוב ממנו, אין עליך. יש דבר כזה? לא, אין איך. רבותיי, הקדוש ברוך הוא מתפאר ברשעים שקמים. צדיק זה צדיק, הוא כבר הולך, בסדר. אתה, הצעד הקטן שלך הוא ענק, אתה לא מבין את זה. רבותיי, אנחנו לא מבינים מה אנחנו שווים שם למעלה, וזה הבעיה שלנו. בשביל זה אנחנו מוכרים את עצמנו בזיד אנשים, כי אתה לא מעריך מה אתה שווה. סיפרתי לכם פעם מה היה עם החפץ חיים. זוכר אם זה היה חפץ חיים או רבי ישראל מסלנט. פעם הגיע אליו אני הביתה. הרב פותח את הדלקן. עוד הרב, אתה חייב לעזור לי, אין לי מה לאכול. אני צב נורא מהיום, אני נואש, הרב יעזור לי. אומר לו, הרב, תשמע, אני באמת לא יודע מה להגיד לך. שנייה, שנייה, חכה. אין לו כלום, אין לו כסף. הוא הלך לחדר, והוא ראה שיש שם את הטבעת של אשתו. טבעת ששווה 3,000-4,000 שקל. הוא אומר, אני בטוח שאשתי צדקת, היא תסכים. הוא בא לעני ואומר לו, תשמע, אין לי כסף, יש פה את הטבעת של אשתי, קח אותה. היא קח? כן. שלך, קח. באמת, באמת. לקח, השתובב, הסתכל אחורה, מתחיל לרוץ. מתחיל לרוץ, הרב רץ אחריו. הוא מסתכל אחורה, רץ אחריי. הוא מרביר את המהירות, הרב עודף הרב. לא אתן לך את זה, זה שלי. שאלת לך כמה פעמים, זה באמת, אמרת לי באמת. אין לך רעתות. הרב אחריו, תעצור, לא רוצה. תעצור, לא ייקח לך. אז למה אתה עודף אחריי? לא רוצה. אתה יודע מה, תעצור, אם אתה תעצור, גם אני אעצור. הרב עצר, אל תזוז. הולך רחוק, דבר משם. מה אתה רוצה? אם אתה מתקרב אני בורח, אני מודיע לך. אמרו, לא יקרה לך, משוגע, הבאת לך את זה, לא רוצה לקחת לך. אז מה אתה רודף אחריי? הבאת לי, מה אתה מתחרט? אמרו, לא, חס ושלום. אז למה אתה רודף אחריי? אמרו לו, תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו.
אולי אתה תתבלבל ותחשוב שאם הבאתי לך את הטבעת של אשתי, בטח שמתי שקל בקניון, עשיתי סיבוב, יצא לי, אתה יודע, טבעת. אני רוצה להגיד לך, זה לא הטבעות האלה, אח שלי. זה טבעת שעולה 3,000, 4,000 שקל, זה זהב. אני מבקש ממך, אל תמכור אותה בזול, אל תהיה טיפש. היא שווה 4,000 שקל. זהו, ואתה לא מתחרט? לא מתחרט, לך. הרב חזר על עקבותיו, וזה מתחיל רוקד באמצע הרחוב. רוקד. אבותיי, הקדוש ברוך הוא אומר, כי לקח טוב נתתי לכם תורתי, אל תעזובו. חברים, היא יקרה, היא מפנינים, אל תמכרו אותה בזול. אל תמכור את הנשמה שלך בזול, אח שלי. אתה נמצא בימי ספירת העומר, אתה יכול לעלות עוד שריון, בשריון שלך עוד קסקס ועוד קסקס, אתה בדרך לשלמות. אל תוותר לעצמך. אל תוותר לעצמך, אח שלי, כל תפילה, כל כוונה בתפילה, כל כוונה בברכה, כל זהירות מעבירה, דע לך, זה עוד מצווה גוררת מצווה. חס ושלום, להפך, כל שטות זה עוד עבירה גוררת עבירה. עשית טעות, זה גורר עוד שטות. זה כנגד זה ברא אלוקים. כולנו צריכים להבין ולדעת, רבותיי, הנה תשמעו, אנחנו הרי סופרים, אשר כדי שאנו במצוותיו וציוונו על ספירת העומר. יש לי שאלה גדולה אליכם. למה סופרים ספירת העומר? כדי להגיע ליום הנכסף. איזה יום? וב בסיוון קבלת תורה. יפה מאוד. זה המעמד, זה הפסגה, בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. טוב? אז אנחנו סופרים כדי להגיע למתן תורה. רבותיי, כל אחד יודע, מי שהיה בצבא, או מי שהלך להתחתן, עשה טבלת ייאוש. כל יום אמר, אללה, עבר עוד יום. אז מה הוא סופר? הוא סופר ספירה לאחור. 49, 48, 47, 46. אפס, זירו! פס, הביתה! יאללה, מה חסמם, קראו לי את החיים, תן לחיות. אוויר, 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 תן ללכת הביתה. לזה קוברים טבלת ייאוש. אז אנחנו היינו צריכים לספור 49, 48, 47, עד לתכלית, ומגיעים אפס. למה סופרים 1, 2, 3, 4, 5? תשמעו דבר נפלא, ואחרי זה אני אגיד לכם רעיון שלי בסייעתא דשמיא. הדבר הפשוט הוא, רבותיי, בספירת העומר יש שני דברים. בטבלת ייאוש, אני לא צריך את הימים האלה. אני פשוט רוצה שהם יעברו כדי להגיע ליום הנכסף. לכן אני עושה טבלת ייאוש ואני סופר אחורה, 9, 8, 7, 6, 5, עד 0. אבל בספירת העומר, אחים יקרים, כל יום שאני סופר אותו, גם היום הזה הוא יום גדול, וגם המעמד האחרון הוא יום גדול. לכן אני סופר את כל יום ב-1, 2, 3, כי גם היום הוא יום גדול. כי כל יום קיבלתי עוד מדרגה. עליתי עוד מעלה. כל יום אנחנו ירדנו משער אחד של תומה, עלינו שער אחד של קדושה. ממתת שערי תומה לממתת שערי קדושה. אז אני סופר כל יום, היום, יום, אני רוצה גם את היום הזה, אני לא סופר אחורה, אני רוצה, גם היום הזה גדול. אז 1, 2, 3, 4, 5, 6. והראיה, בואו תראו. שימו לב, מה אמרנו בליל הסדר? יש כאלה שרים בליל הסדר, הם לא שמים לב מה הם אומרים. למה הם חושבים? יש לך קושיות? 4 קושיות, יש לי גם חמישית. מה החמישית? מתי אוכלים? זה הקושייה הכי גדולה. למה? הבטן עכשיו מדברת איתו. הוא לא יודע כבר מה לענות לה. היא שואלת, מתי? חכי, אין לי כוח. אבל יש כאלה שרים, לא יודעים מה הם אומרים. מה אמרנו? אילו קרבנו להר סיני ולא נתן לנו את התורה, דיינו. הפרסים יש להם בצל, קוראים לו דיינו, דופקים אחד בשני. אני שהייתי ילד לא ידעתי מה זה בצל ירוק. הייתי אומר בצל דיינו, כי ככה הפרסים קוראים לזה. היו דיינו, פס, מרביצים, אני יודע, נותנים צפטות. לא יודע, זה מנהג של פרסים. אבל דיינו, מה זה דיינו? די לנו, מספיק, מספיק, יותר מדי. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה. אילו קרבנו להר סיני ולא נתן לנו את התורה, דיינו? מספיק לנו? מה היית עושה בהר סיני אם אין שם תורה? תראו לעצמכם אחד עכשיו נוסע לטיול לסיני. אז הוא היה בסיני, מה יש שם? חול וחול, מה יש שם? אז איזה מין דיינו זה? אילו קרבנו להר סיני ונתן לנו את התורה. אז כמו אחד אומר לך, וואלה, אם הבאת אותי לאולם ולא נתת לי אכול, מצוין. מה אתה עושה באולם? באים לסולם, אם אין אוכל, בוא לאולם, אתה לא אוכל, צא החוצה. מה זה הדבר הזה? תגיד לי, מה זה תחרות? מה הבאת אותי לפה? בא לשבוך את העצמות. מה הבאת אותי עד פה? כל הדרך, בשביל מה? לקחת אותי את כל המדבר, הבאת אותי לזה? אין תורה. בשביל מה הבאת אותי לפה? אילו הביאנו להר סיני, ולא נתנו את התורה, דיינו. מה פשט? פשט הוא פשוט.
אם הוא הביא אותנו להר סיני, נתן לנו את התורה, דיינו, די לנו. למה? כי כל יום שעבר עלינו עוד מדרגה ועוד מדרגה, גם אם אין לך תורה, אבל הגענו למדרגות של קדושה, השלמנו את עצמנו. זה אחד. שתיים, אני רוצה להסביר לכם את זה בדיוק על מה שאמרתי כרגע. זה אמת לאמיתה. רבותיי, הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לנו שתורה תופרים מאחד ועוד אחד, בדיוק כמו שאמרתי כרגע, היום אחד לא אומר, היום שניים, היום שלוש, ביחד זה יהיה 49, ביחד זה שלמות 50, תורה. אתה הבנת? תורה בונים מאחד ועוד אחד. לא קמים בבוקר ונעים בבסלי. פשוט כל יום עוד מצווה ועוד מצווה. עוד דף גמרא, עוד קצת חומש, עוד קצת חוק לישראל, עוד קצת נביאים, עוד קצת זוהר הקדוש, עוד קצת ספרי מוסר. וככה רבותיי הולכים ונבנים, עוד שיעור מוסר, עוד הלכה, עוד סוחב חבר שלי ומזכה אותו לעוד שיעור תורה, עוד מזכה עוד יהודי להכיר את הקדוש ברוך הוא, בוא תשמע, בוא נהיום חמישי, תבוא לשיעור. רבותיי, תדעו לכם, ימי ספירת העומר זה ימים ענקים. אם אדם מקרב את החבר שלו, איי, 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 זה תיקון למעשה רבי עקיבא ותלמידי רבי עקיבא. בוא אח שלי, זה אהבה אמיתית. במה יזכה נער את אורחו? לשמור כדבריך. אין זיכוי יותר גדול מזה. בוא לשיעור. אתם יודעים כמה אנשים שיושבים פה היום שהם דתיים, חרדים, הילדים שלהם בתלמודי תורה זה חבר אחד, פעם אחת אמר לו בוא איתי. ולפעמים יש כאלה שהם כבר לא פה, הם לא דתיים, ובזכותם יש פה מלא שיושבים היום שומרים תורה ומצוות בגלל שההוא הביא אותו. אותו אחד שהיום הוא לא פה בכלל לא שומרת מצוות. איזה זכויות יש לו? הלו, למה אתה לא משתמש בכוחות שהשם נתן לך? יש דיסקים, תן לו! יש את הספרים, רבותיי, אתם יודעים מה אנשים מתקשרים, הרב, אתה לא מבין מה הספר הזה עשה לי. השבוע, אתם יודעים, יש לי את הבן הזמן, אני משתדל בשבוע הזה, זה לאשתי, אני כל השנה בבית, בואי, קח אותך איפה שאת רוצה, אני הולך לפה לרשב, קח אותי לפארק הלאומי, בבוקר, בואי. אין אף אחד. אתם יודעים, עכשיו לימודים, אין אף אחד, שאמרנו לבד, אנחנו והדשא והקדוש ברוך הוא. השתבח שם עולד. פתאום כשאנחנו חוזרים, אני רואה איזה חרדי אחד, וילד חרדי עם חליפה, יושב, אני קולט, יש שם צלם, עם רחפן שהוא מצלם, והילד יושב. אשתי, אני יושב שם, ואני מסתכל. אני רואה את הילד הזה פתאום הולך, האיש הזה אומר לו איזה אברך, ג'ינג'י כזה, אומר לו, ילד, תשמע, מחורצ'יק, תקשיב, אתה עכשיו הולך, ואתה שר. היי, ליג בשפר, הוא שר ביידיש. אתה שר, ואתה הולך על הגשר, ואתה רואה את הרחפן עולה, והילד הולך. אני יושב, מסתכל, נהנה, קולט. איזה יופי, איזה תנועות הילד עושה, איך הוא שר, לא יאומן, פלא. ניגש אליי הג'ינג'י הזה. אומר לי, אתה הרב רפאל זר? כן, הוא השתבח שם הולד, הוא ראה אותי מהרחפן. אז הוא אומר, מאיפה אתה מכיר אותי? אומר, תראה, אנחנו באנו מלוס אנג'לס. אני ראיתי יהודים מחזיקים אייפון שלהם ורואים סרטים שלך. הם בעלי תשובות שלך. הם שומרים מצוות והכל מהסרטים שלך. אומר לי, אתה יודע כמה בעלי תשובות יש לך שמה? אמרתי, השתבח שם הולד, אני יושב פה, אני יודע מה נעשה בלוס אנג'לס, אני לא יודע איפה נעשה בחולון, מה קורה. תסתכלו מה זה, זה לא יומן. כל חור שאני הולך, בא אליי איזה מישהו, אני מלוס אנג'לס, אני מג'ילג'וליה, אני לא יודע מאיפה. מאיפה אתה באת? אני קראתי את הספר, אני שמעתי את הדיסק ההוא, אני... רבותיי, אתם לא מבינים מה זה עושה. אתם לא מבינים מה זה עושה. קח ספר, קח דיסק. אתה לא מבין. אח שלי, לפעמים קנית דיסק בשקל, או בחינם אפילו קיבלת אותו. אתה תגיע לשמה, אתה תראה דורות על גבי דורות שלך. תגיד, מה אני עשיתי? אתה חזרת בתשובה? 10,000 איש. 10,000 איש. אני אפילו לא חזרתי בתשובה. מה אתם אומרים? מה זה פה? חרת גם בעולם הזה? פה גם חרת? לא. אתה זוכר את הדיסק ביום ההוא שנתת להוא, חזר בתשובה ואשתו והילדים שלו? דורותיו, הכל שלך. מה? אם הייתי יודע ככה, לא הייתי הולך לעבודה רק בחלק דיסקים, ריבונו של עולם. אתה לא מבין מה אתה עושה. רבותיי, אנחנו לא מבינים מה אנחנו עושים. לא מבינים. פשוטו כמשמעו. עושה ולא יודע מה עושה. את התוצאות רואים אחר כך. כל אחד צריך לדעת. החיים יקרים. קדושה קונים מדיסק ועוד דיסק, ספר ועוד ספר, עוד זיכוי ועוד זיכוי, עוד מצווה ועוד מצווה, עוד הארת פנים, עוד גישה נכונה אחד לשני, עוד הבנה של הזולת. היום היה יום השואה. בסדר, אנחנו לא מאמינים בהזעקות ולא, אנחנו, אתם יודעים, היום בבוקר הייתה הזעקה. כמה זה? 2 דקות, נכון?
זה ארוך. ספרתי לראות כמה פרקי תהילים הצלחתי לומר. רבותיי, 8. אני חושב לעצמי, רבותיי, 6-7 מיליון יהודים כפול 8 פרקי תהילים. תעשו חשבון. במקום שיעמדו ככה. מה אתה עושה? מתייחד עם 6 מיליון. נעל אבא שלך עם סבתא שלך שמת, אתה לא יכול להתייחד. 6 מיליון, איך אתה מכניס אותם במוח שלך? אתה יכול לעכל 6 מיליון, אתה לא מעכל, איש אחד אתה לא מעכל. מה הסבתא שלי נפטרה מזמן? מתי? חודשיים. פה הוא מדבר איתי על 6 מיליון שהוא לא יודע מי הם אפילו. הוא לא יודע מי, איך קוראים להם, ברקוביץ', הרשקוביץ', לא יודע, זוסין. מה אתה מכיר מהם? מה אתה יודע עליהם? 6 מיליון אתה מתייחד? בואי נע, אתה עקפת את האריזה. איך אתה מתייחד? מה אתה עושה שם? תספר לי. הוא חושב על המינוס שלו. איזה 6 מיליון? הוא חושב 6 מיליון מינוס, איך הוא משיג את ה6 מיליון הבאים? מה אתה מקשקש לי? תגיד תהילים. אבל אני בחיים לא אפגע ברגשות שלך. אסור לא אפגע ברגשות של אף אחד. ברחוב אני אעמוד כמו גדול, ואני אגיד תהילים. לא יודע, לא אמרו שיש הלכה שאסור לדבר באמצע הספירה. צריך לבדוק איזה הלכתית. מותר לדבר, לא יודע. יש הרבה הלכות. מותר באמצע העמידה, אם מותר, אחד נתקע על סולם, מותר לו לרדת מהסולם. יש בזה הרבה שאלות הלכתיות מאוד מאוד כבדות, מה עושים, לא פשוט. פעם נסעתי בכביש, אתם יודעים, אני שומע חריקה, כמעט מישהו ריסק אנשים עם האוטו. יצא מהאוטו? אז זעקה. וואלה, תהרוג אנשים, 6 מיליון מתו, אתה רוצה להרוג 6 מיליון ו1. מה אתה? אתה בשטול. תעצור. הלוואי שכשיש קדושה, אדם ישמע בקדושה בבית הכנסת, יעצור. תקדישך ונעריצך. תקדיש את הקדוש ברוך הוא כמו שאתה... מה הזעקה הזאת? מי המציא אותה? לאן הלכת? מה אתה משתגע? מה קרה? אנחנו לא מאמינים בהזעקות. רבותיי, הזעקה הגיעה מגרמניה, ודאי לא משם אני אקח דוגמאות. אנחנו מאמינים בתורה, במצוות. אני לא ראיתי עוד אף אחד שאבא שלו מת, הוא עושה ככה. עוד לא ראיתי. קשקושים ובלבולי מוח. אבל אני ברחוב, ודאי אתחשב ברגשות הזולת. אני אעמוד. אני לפחות מתחשב ברגשות שלהם. אני שואל את ליברמן, החוצפן הזה, למה הוא לא מתחשב ברגשות שלנו? החצוף הזה רוצה להפעיל תחבורה ציבורית בשבת. למה אתה לא מתחשב ברגשות שלי? שהרגשות שלי זה לא המצאה שהמציאו שצריך לעמוד. הרגשות שלי יש להם בסיס, איתן זה תורה! למה אתה רוצה להפעיל תחבורה בשבת? למה אתה רוצה נישואים אזרחיים? למה אתה פוגע ברגשות של כולם? למה שבוע הבא שיש, שמעתי, הבן שלי סיפר לי שיש אירוויזיון. ערב ביזיון גדול למדינת ישראל, שהוא חל במוצאי שבת והולכים לחלל שבת, במשך השבת, אלפים של אנשים. למה? למה? כמה עולה כרטיס? בין 700 ל-2,000 שקל. השתבח שמו לעד. אתם מבינים על מה אני מדבר? זה לא טמטום? במקום שיהודים מוצאי שבת ישבו, ילמדו, ישמעו את השיעור של הרב יצחק יוסף בן לוי, אני לא יודע מה. אני מוצאי שבת נחנק. אני ישר הולך לישיבה, יושב, כותב את האלון. אני לא יכול, אני מרגיש דאון. אני זוכר שבצעירותי, הייתי גר בבני ברק, הייתי טס במוצאי שבת ללוויין של מרן הרב עובדיה. זה היה מחזיר לי. הווי עבדה נפש, אתה מרגיש כמו דאון כזה, אתה... אירוויזיון. כל העולם בא לפה לעשות... איך הביתה? מי צריך שאתה בוא תצעק פה ותלך? מה צריך אותך? בלבלים את המוע, שבוע הבא יום העצמאות, תעשו חשבון ביחד איתי, זה עצמאות. על מה קוראים עצמאות באמת? עצמאות רבותיי זה עצמאות, זה אחד מכבד את השני, אחד אכפת מהשני, אחד דואג לשני. תראו את חג העצמאות האמיתי בעם ישראל, מהו חג הפסח. שם קיבלנו עצמאות בני חורין. מה ההלכה הראשונה? בשולחן ארוך בהלכות פסח, אתם יודעים? קמחא דפסחא. צריך לדאוג לעניים, זה נקרא עצמאות. אתה יודע מתי תהיה עצמאי? שאתה רואה את השני ואכפת לך ממנו. אבל אני שואל אתכם שאלה, ביום עצמאות כמה כסף נשרף במדינת ישראל? בא זמר אחד, קוראים לו עומר אדם, לא יודע, אולי זה האדם הראשון. 270 אלף שקל, חצי שעה, לא יודע אם הוא שר. תראו לעצמכם שאני הייתי נותן הרצאה ביום העצמאות והמדינה הייתה נותנת לי 270 אלף שקל. אתם יודעים מה קורה מחרת בעיתונים? היו תולים אותי באמצע רחוב. ידעתי, תגזור את הגנה כאן, תגזור. היו גוזרים לי בעצמם, היו גוזרים לי. 270 אלף. הם עושים עם עיסוקים, סיבובים. אין להם זמן, אתה מבין? זה... מיליון שקל בלילה אחד. רבותיי, כמה משפחות אפשר להציל עם זה? כמה אנשים שסגרו להם מים על חוב של 200 שקל, 300 שקל. אתה יורה זיקוק, אתה יודע מה נשרף עכשיו באוויר? 100 דולר. היום סגרו מים למישהו בשביל לעשות ככה. זה נקרא עצמאות, בושה וכלימה.
אתם יודעים כמה אפשר היה לעזור במדינה בכסף הזה ששופים ביום הזה? אה? אני שואל אתכם שאלה, היינו מוותרים על זה? אני מוותר על כל הזיקוקים, כל אחד מאיתנו היה מוותר. לבד מזה שזה בכלל ימי ספירת העומר שאשור לשמוע מוזיקה, ועוד איזה מוזיקה שהשם יצילון שאשור לשמוע אותה כל השנה, לא רק בספירת העומר. שכאלה מביאים להקה של קושים. מה קשור קושים לעצמאות שלנו? תגידו לי. מה זה? זה נשמע כאילו הולכים לתלות מישהו בפולחן, איזה שבט זולו, אני יודע מה. אתה רציני. אני יום אחד הלכתי לעשות חופה, כמעט התעלפתי, חשבתי שרוצים להעלות אותי על מוקד. פחדתי, אני אומר לכם את האמת. אני שומע, חיכיתי לשמוע, אני יודע, איזה שיר של חופה, אפילו, לא יודע, נורמלי, אני יודע מה. יורדי, בוא נברח שלא היה, מי יודע, פתלו אותי פה, ישימו אותי על האש השם. מה זה קשור לחתונה, רק השם יעזור לי. זה כשאין קדושה, רבותיי, שיש טומאה, אתה בא למקום, אתה יכול להקיא, אתה מרגיש כזה אטום, כזה... זה חתונה זה. אוי, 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 רבותיי, קדושים תהיו. קדושה זה דבר גדול ועצום, שנותן לאדם מילוי ושלווה, שמחה, מילוי עצמי. אתה מרגיש שעשית משהו עם החיים שלך. אני אומר לכם, אחים יקרים, כל אחד מאיתנו ידע. כל תפיסה קטנה שתפסת וחטפת ליצר, הוא גנב לך, אתה חונן, תגנוב לו השיבנו. הוא גנב לך השיבנו, תגנוב לו שמה קולנו השם אלוקנו, תגנוב לו מודים. אפילו הוא גנב לך את כל ה-18 ברכות. זה לא אבטר לך, אחד אני אגנוב לך. שים שלום, טובה וברכה. אתה יודע מה, גם עם זה אפילו הפסדתי. וואלה, גמרתי את הברכות, מה נשאר? זה תקנה של חזל שנוספה אלוקיי נצור לשוני. מה אתה אומר לזה, ניצול שונים מרע, אתה כולך ניצול רע, תראה כל התפילה שלך רע, זה תפילה זה. אלוקיי, ניצול שונים מרע, בשפתותיי מדבר מרמה, נפשי תדום, נפשי כפר, לכל תהיה. תגיד לי, מה אתה מסתלבט? 19 ברכות חלמת, עכשיו התעוררת. יש לפעמים אנשים מגיעים לשיעור. מגיע בסוף השיעור. 5 דקות האחרונות, ואנחנו אומרים, תראה מתי הוא בא. תדעו לכם שזה אדם גדול. הוא מסוגל לבוא לשיעור בשביל 5 דקות, הוא לא ויתר. זה גבר. הפוך, מי שלא בא ואומר, עבר חצי שיעור, אני לא בא, מה זה שווה? שטעות. תבוא. הגמרא אומרת לעולם, אל ימנע אדם מבית עצמו מבית המדרש אפילו שעה אחת. אפילו שעה אחת. לך תדע מה אתה יכול לתפוס באותו שנייה. יכול להיות שהגעת בסוף השיעור בדיוק מה שאתה צריך לשמוע. למה אתה מפספס את זה? מילה של תורה, רבותיי. בר ברב דחד יומה. מה זה בר ברב דחד יומה? היה אותו אחד בן ישיבה של יום אחד. הוא היה הולך חצי שנה וחוזר חצי שנה בשביל ללמוד יום אחד תורה. תעשו חשבון. כמה זה יום אחד? 24 שעות. הוא הלך 6 חודשים וחזר 6 חודשים. זאת אומרת, הוא הלך שנה בשביל ללמוד 24 שעות. תעשו חשבון כמה הוא הלך בשביל שעה? כמה שהוא הלך בשביל חצי שעה? יוצא רבותיי שאפילו בשביל 10 דקות הוא הלך ימים, ימים. אנחנו לפעמים אומרים, אני סעד עור יהודה, 5 דקות. מה, אתה בודים אותו? 5 דקות אני אסע בשביל לשמוע, 15 דקות. אפילו אם תגיע לרבי חנניה בן הקשיא אומר, ותשמע קדיש ותגיד עם הציבור את השמע ישראל, אין לך מושג מה הערך יש בדבר. לא מבטרים, אחים יקרים. אדם לפעמים קם בבוקר בשבת, מה שעה? טוב, עזוב, מתפלל בבית. מה אני אגיע עכשיו, פדיחות? לך לבית הכנסת. בלל בצד, תרוויח קריאת התורה, תרוויח מוסף. מה אתה עושה? מה אתה נשאר בבית? אני אגיד לך מה, אם אתה תישאר בבית, סופו של דבר אתה יותר לא תלך בכלל לבית כנסת, אני מבטיח לך. אבל תלמד, אם תגיע לבית כנסת מאוחר ותתבייש, שבת הבאה תקום כמו תתלה, תגיד זה פדיחה, שבוע שעבר, אין מצב, אני כאן. ככה זה עובד. מי שמוותר לעצמו, רבותיי, בסוף נהיה אפס. מי שלא מוותר, אין דברי תורה מתקיימים אלא במי שמשחיר פניו עליהם. אתם יודעים מה זה משחיר פניו? מתבזה, מתבייש, מוכן לעבור הכל, אבל בסוף אני אהיה חייל. אנחנו נהיה חיילים של הקדוש ברוך הוא. אנחנו קומנדוס, קומנדו של דוסים. אנחנו קומנדוס של הקדוש ברוך הוא, אחים יקרים. כל מי שרוצה להתקבל לקומנדוס יכול לבוא, אנחנו ניתן לו תעודה, ויכנס לקומנדוס עד הסוף, לא מבטר. קשה, קל, מסתדר, לא מסתדר, אני מכניס את הראש בתוך הקיר. אני בא לעלינו לשבח, אני אקבל את הפתיחה הכי אחרונה. מה? עלינו לשבח של מוסף. תיכנס. עלינו לשבח. איזה מטומטם הזה, עלינו לשבח.
היית בא בהבדלה, נעל אבא שלך, מה בדרך? מה, אתה לא מתבייש? לא, אני רוצה להתבייש כדי שפעם הבאה אני לא אתבייש. מוטב לי להתבייש בעולם הזה, כך אמר להם רב עמרם חסידה. אמרו לו, רבנו ביישת אותה, אמר להם, מוטב שתתביישו ממנו, ממני בעולם הזה, ותתביישו ממני בעולם הבא. קדושים תהיו, יהי רצון שנזכה לקדושה וטהרה. נזכה לעבוד את השם באמת ובתמים.